נושא הבא. נתנו כאן איזשהו פתק שאסף השאיר, פתק מאוד קטן, כתוב ככה, משהו מדבר באיזה חצי משפט על הייאוש שלו, ועל שאולי בעצם עדיף שהוא לא יחיה. לא היו שום סימנים מוקדמים, הכל נראה היה בסדר. אסף היה חייל, באותו ערב אמור היה ללכת לתרגיל גיוס בצבא, ובחר שלא להגיע. אף אחד לא הכין את הוריו למה שקרה. הוא לא התייצב לתרגיל גיוס הזה, ואז בבוקר, בחדר כאן ליד, הוא קם, לקח את הגליל שלו, הלך לא רחוק מפה, דרך והוציא את הכדור, דרך והוציא את הכדור כמה פעמים, תכף אני אגיד להם, אני מספר את זה, ואחר כך ירה בעצמו. פרופסור חגי חרמש, פסיכיאטר בכיר בבית החולים גאה, הוא לא האמין שזה קורה דווקא לו. מי שבמהלך עבודתו היומיומית פוגש הרבה מקרים דומים. אתה אף פעם לא יכול לברוח מאיזושהי אחריות אישית, על אחת כמה וכמה שאני עוד פסיכיאטר, מה לא עשינו, איך טעינו, איך לא שמנו לב, כל מיני דברים כאלה שאף פעם אתה לא משתחרר מהם לגמרי. לאחר אובדנו של אסף, השתתפה המשפחה בקבוצת תמיכה של משרד הביטחון. במהלך התקופה הזאת הבין פרופסור חרמש את המספרים האמיתיים של היקף התופעה הזאת של המתאבדים, והחליט להקים את עמותת בשביל החיים. חברנו כמה אנשים שהיו במין קבוצות כאלה, עם איזה גרעין אזרחי, ובעצם הקמנו את העמותה שלנו. אנחנו בעצם מציעים את עצמנו, את העזרה שלנו, את הקבוצות, קבוצות טובות, קבוצות רציניות, באופן מקצועי, לכל מיני בני משפחה. בתוך התוכנית למניעת התאבדויות הוציא משרד הבריאות הנחיות להגביל את מספר החפיסות של תרופות שמכילות את החומר הפעיל פרצטמול, שאפשר לקנות בקנייה אחת. אם מישהו רוצה להתאבד, אז, לא, אז הוא יעשה את זה בדוח זו או אחרת, לא, לא זה, אבל כל המטרה שלנו היא לצמצם את אלה שחושבים על זה, ויש, פתאום הוא בא ומדבר עם עוד בן אדם, או מישהו עוצר את זה, זה עוד נקודה בשרשרת של למנוע את זה. 100% למנוע לא תצליחי למנוע. תקנות דומות שעברו באנגליה הצליחו להוריד את מספר המתאבדים ב-70 לשנה. אבל לצד ההגבלה הזאת יש לנקוט עוד הרבה פעולות נוספות. כתבתה של קטי דור, שלום לך דוקטור אבשלום אדרת. שלום. אתה יושב ראש עמותת בשביל החיים, אותה עמותה שראינו כאן, תמיכה במשפחות שאיבדו את יקירם. אתה איבדת את בנך ערן, זכרו לברכה. באילו נסיבות? אני התאבד כבר לפני 17 שנה. נקלע למצוקה קשה בזמן השירות הצבאי. בזמן השירות הצבאי זה היה? וכן, כמה, 3 חודשים אחרי התחלת השירות. הוא שם קצר חייו, ואחד הדברים שאני ראיתי כתוצאה מההתאבדות, זה לא רק מה שנאמר בכתבה, המספר העצום של מתאבדים, אלא ההתאבדות שלו גם הייתה קשורה לעידוד שהוא קיבל באינטרנט. ואנחנו בעמותת בשביל החיים מנסים לקיים כנסים כל שנה בנושא הזה. בשני לאפריל למשל אנחנו מקיימים כנס למנוע, על למנוע התאבדויות? של צעירים, אני מניח שזה המרכז, או שלא בהכרח? לא רק. לא בהכרח. למנוע התאבדויות. אגב, והנושא שאני רוצה לתת לו דגש, משרד הבריאות פה בהנחיות שלו הרי כתב להגביל או איכשהו את המחירה של תרופה בשם פרצטמול, או התרופה פרצטמול שמופיעה בתרופות שונות. מהלך כזה יכול לדעתך לעצור אנשים שיש להם נטיות אובדניות? אני בטוח שכן. גם מתוך מחקרים בעולם אנחנו יודעים את זה, גם מתוך ההיכרויות בארץ עם אנשים שניסו להתאבד והצילו אותם ברגע האחרון, אנחנו יודעים שהרבה פעמים התאבדות באמצעות כדורים זה פעולה אימפולסיבית של המתאבד. וכאשר יש הגבלה על מספר הכדורים ומספר התרופות, אז יש עוד סיכוי שאותו מתאבד יקבל עזרה ויסייעו לו לצאת מהמצב המצוקה שהוא נמצא. כן. שלום פרופסור גיל זלצמן, יושב ראש המועצה הלאומית למניעת התאבדויות בבית החולים גאה מקבוצת הכללית. קודם כל, הגבלת התרופה הזאת, קודם כל מעשית זה בלתי אפשרי. אם מישהו מחליט לקנות תרופה, הולך שהיא לא תרופת מרשם, בית מרקחת א', בית מרקחת ב', בית מרקחת ג', ואוסף אותה. לכאורה זה נכון, אבל המציאות מראה אחרת. האנשים שמתאבדים באמצעות בליית כדורים הם בדרך כלל אנשים צעירים שאין להם אמצעים אחרים, והאנשים האלה, המאפיין של ההתאבדות שלהם, הניסיון ההתאבדות שלהם הוא האימפולסיביות, כמו שאמר אבשלום. כלומר?
כלומר, אני רוצה החכרה, משהו עכשיו. עכשיו אני נחוש לעשות. אני הולך לרכוש, אני מקבל כמות מוגבלת. כן. אני צריך ללכת למקום אחר כדי לקנות את הכמות הנוספת. בדרך קרוב לוודאי שאני אשנה דעתי, ויש לזה דעת. כלומר, אתה מפתיע אותי, כי... כלומר, אתה אומר, התאבדות זה לא דבר שאנשים נחושים לעשות, אלא זה ממש יכול להשתנות בשנייה. והשנייה, במרכאות הזאת, היא המעבר מבית מרקחת א' לבית מרקחת ב'. בקבוצה מסוימת של המתאבדים. אנחנו יודעים את זה מבריטניה, הבריטים עשו את הצעד הזה ראשונים, הם הגבילו את כמות הכדורים בחפיסה למכירה over the counter. זה עבד. הם הורידו את שיעור ההתאבדות ב-22%, זה מספר משמעותי ביותר. כן, ראנרז מישראל היום. כן, קצת אולי הקשר יותר רחב, עודד. בישראל מצליחים להתאבד 500 איש בשנה ו-6,000 ניסיונות התאבדות בשנה. יש לי אגב נתונים עד 2011 זה 400, לא, ב-2010 480, אתה צודק, ב-2011 זה קצת ירד. כ-500 איש בשנה מתאבדים, זה נתוני משרד הבריאות שנשלחו לי. זה כמעט כמו מספר, יותר ממספר הרוגים בתאונות דרכים. כן, ולכן הצעד שנעשה עכשיו לגבי תרופות הפרצטמול, ההגבלה שלהם בקנייה, הוא צעד קטן, הוא צעד חשוב, אבל יש דברים הרבה יותר חשובים שצריך לעשות, הרבה יותר משמעותיים. ועושים אותם? עושים אותם מעט מדי ולאט מדי, אני אסביר, בקצרה. בדצמבר אישרה הממשלה תוכנית, לראשונה בתולדות המדינה, תוכנית לאומית למניעת אובדנות. אמרנו כל כך הרבה אנשים. אנחנו רואים על המסך הגברן את המספרים של... כל כך הרבה אנשים מתים מאובדנות, חלק גדול מהם צעירים בגיל 15-24. תיכון וצבא, והממשלה ישרה 55 מיליון שקלים לשלוש שנים, זה מעט מאוד. התוכנית הולכת טוב, בין השאר הוקמה המועצה הלאומית להתאבדות, אבל עודד, אתה יודע, על פי הנתונים, באוכלוסייה האתיופית למשל, סיכויי האובדנות לצערנו גבוהים פי 3-10 מאשר באוכלוסייה הכללית. פי 3-10. אנחנו יודעים המון על מקרים טראגיים שהיו. זאת אומרת, אתה אומר, נדרשת פעולה מקומית בקרב אוכלוסיות. ושם משרד הבריאות עשה עד היום מעט מאוד, אני אזהר ולא רוצה להגיד שהנימוס לא עשה כלום, אבל עשה מעט מאוד, כי יש בעיה עם מטפלים בשפה האמהרית וכו'. ולמשל, זאת אוכלוסייה בסיכון רע גבוה, אנשים שלא התאבדו בארץ מוצאם. אני רוצה לפנות דוקטור אלמוג, אבל בכל זאת שאלה קצרה. ההגבלות האלה של משרד הבריאות, ואני שאלתי גם את זה את פרופסור פולצמן, כן יעשו משהו לדעת? על פי המחקרים, כן. מניעה פיזית או צמצום של האפשרות להתאבד, כולל אגב הגנה, ועשו את זה בעולם על המקומות שמהם קופצים, כמו היסטורית בישראל מגדל שלום, בשנים האחרונות אולי מגדלי עזריאלי בתל אביב ועוד מקומות, ההגבלה עוזרת למנוע את ההתאבדות האימפולסיבית, וזה כן. מצמצם חלק, אבל עודד, זה צעד אחד בלבד, כן. משרד הבריאות והמדינה צריכים לעשות הרבה יותר. שלום דוקטור שלמה אלמוג. שלום. טוקסיקולוג, מומחה לרעלים, נכון? ביטאתי את זה נכון? מרכז הפרישי בתל השומר. כן, יפה, מרכז בשי בתל השומר. קודם כל, החומר הזה, פרצטמול, הוא באמת חומר מסוכן? הוא יכול לגרום או אפשר להשתמש בו לצורך אובדן חיים? החומר פרצטמול הוא חומר שהוא די בטוח יחסית, אבל כשהוא ניתן במינונים נמוכים, כפי שהמרשמים הרפואיים... לא, אבל זה חומר ללא מרשם, זו תרופה ללא מרשם. אוקיי, עכשיו, יש איזושהי בעיה מאוד עקרונית איתו, שחשוב מאוד שנבין אותה. כן. הפרצטמול עצמו נתפס בעיני הציבור כתרופה בטוחה. כן. וזאת בגלל שהיא תרופה שניתנת ללא מרשם. כן. זאת תרופה שניתנת אפילו ככה בקלות על ידי האמהות לילדים הקטנים שיש להם חום, ללא אפילו התוויית רופא. וזה נראה להם גם משהו שלא אמור לעשות שום דבר סנסציוני. לכן, הניסיון ההתאבדות, כך הניסיון שלנו בשיבא מראה לאורך 40 שנה של ניסיון שיש לנו בזה. הניסיון של ההתאבדות של האנשים הצעירים, בעיקר הצעירים, מפרצטמול, היא לא באמת להתאבד, משום שהם יודעים שזאת תרופה בטוחה. לכן מה שהם עושים, הם לוקחים את הפרצטמול בשביל לקרוא זעקה הצילו. הם לא מתכוונים למות מזה. לא, הם לא מתכוונים למות מזה. אנחנו דיברנו עם כל כך הרבה אנשים שהתאבדו, שעשו ניסיון התאבדות. כלומר, הם רוצים תשומת לב. הם רוצים בדיוק לזעוק זעקה קשה של הצילו, משום שיש להם איזושהי מצוקה.
וזה שונה מאשר תרופות אחרות שבדרך כלל אנשים לוקחים אותן, בין היתר גם בשביל האימפולסיביות הזאת שמדברים פה עליה וניסיון להתאבדות. פה זה קריאת עזרה. זה מעניין. דוקטור אדרת, לדעתך אפשר בכלל למנוע התאבדויות, או שיש מצבים שהם אבודים לחלוטין? אני לא איש מקצוע, אני נחשפתי לנושא הזה בעקבות ההתאבדות של הבן שלי, אבל מתוך ההיכרות עם הרבה משפחות וניסיון להבין למה הבן שלי התאבד, כי היה נער כל כך אינטליגנטי, כל כך חכם, שדיבר על העתיד שלו ורצה ליזום כל מיני דברים, איך הוא הגיע למסקנה הזאת שהתאבדות זה הפתרון לבעיה שלו? אז למדתי הרבה את הנושא הזה, ואפשר לומר שחלק גדול מההתאבדויות, אולי לא כולם, אבל חלק גדול מההתאבדויות אפשר למנוע. עובדה שבמדינות אחרות שהנהיגו תוכנית לאומית, ואני מסכים עם רן שזה אולי מעט מדי ולא מספיק, אבל אנחנו בעמותה אנחנו מעדיפים להסתכל על החצי כוס המלאה, שסוף סוף אחרי 65 שנה ממשלת ישראל לקחה אחריות על נושא שהוא באמת בדמנו. אפשר למנוע הרבה התאבדויות. אני מודה שלא ידענו על ההיקף הזה. אגב, דוקטור, פרופסור זלצמן, עצם הדיבורים על התאבדויות, והעובדה שפתאום אני מגלה פה שיש 400 ו-500, הדיבורים האלה מעודדים, עלולים לעודד אנשים ללכת לצד הזה? למדיה יש תפקיד קריטי בנושא, לטוב ולרע, לשני הכיוונים. טיפול לא נכון בנושא ההתאבדויות, שקרה גם בארץ, בדקנו, מדדנו את זה, יכול לעודד, אפילו לגרום לעלייה דרמטית. מה זה טיפול לא נכון? הבריטים שמו איזשהו תשדיר בפריים טיים שמראה אדם שמתאבד, והראו ממש את ההתאבדות שלו עם איזושהי כתובית, אם אתה חושד שמישהו עומד להתאבד, תתקשר למספר זה וזה. כן. כיוון שהראו ממש את ההתאבדות עצמה, את הכניס אנשים, באותו שבוע, מספר אנשים אחרים, עלה באופן דרמטי. הייתה גם תוכנית בארץ שגרמה לאיזושהי עלייה שמדדנו אותה. כן. מצד שני, טיפול בנושא כמו שאנחנו עושים עכשיו, על ידי מומחים, עם הבנת כל המורכבות של הנושא, לא רק שהיא מעלה את המודעות של הציבור, היא מקטינה, ויש הוכחות לזה שהיא מקטינה את שיעור ההתאבדות. עכשיו, אם דיברנו על התרופה, אולי גם דוקטור אלמוג וגם אתה תוכלו לענות לי, למה לא הופכים את כל הפרצטמול או תרופות אחרות גם לתרופות מרשם? מחזירים אותו למרשם, תראה, יש פה איזה מתח. זה היה במרשם פעם? לא יודע. יש פה איזה מתח, יש פה איזה מתח בין חופש הציבור והרצון של אנשים שלא כל דבר צריך לרוץ לרופא. סליחה, אני מצליח אנטיביוטיקה, אז חופש הציבור, אז אני הולך לרופא? ודאי. אנחנו כמועצה לאומית לוחצים מאוד ודוחפים לכיוון של הגבלה אפילו יותר גדולה מזאת שכרגע קיימת. זה צעד ראשון, ראשון מסוגו, אף פעם לא נעשה בארץ, והוא לא היה פשוט, אבל זה הצעד הראשון. יש לנו תוכנית שיש לה הרבה מאוד סעיפים, זה רק סעיף אחד מתוך תוכנית גדולה יותר. מה אתה אומר לזה, דוקטור רועי אלמוג? אני אומר שפרצטמול זו תרופה שלאורך הרבה מאוד שנים, היא הרי תרופה מאוד מאוד ותיקה. כן. היא תרופה שהוכיחה את עצמה בעולם הרפואה ויש לה מקום. לנגד חום ונגד כאבים וכו'. אבל את התרופה הזאת צריך לקחת בתבונה, משום שכשלוקחים מינון יתר, המינון יתר הזה יכול לגרום לפגיעה שלהם. מה זה תבונה ומה זה מינון יתר? אני אגיד לך, אגב, סדר גודל. בבקשה, אני אגיד לך, באדם בוגר, אני לא בטוח שאנחנו רוצים בשידור חי לתת את המינונים המסוכנים והמסוכנים, כי לזה למשל, לא, זה בדיוק מה שאתה חייב. בדיוק. אבל צריך לקחת את זה, מה שאנחנו, לא, זה מה שרשום על, מה שאני בא להגיד, צריך לקחת אותה בתבונה. אותם הצעירים שאומרים, איזו תרופה שלא עושה שום דבר, אז בוא ניקח אותה בשביל לזעוק הצילו, הם טועים. כן. משום שהאנשים האלה לא מבינים שהתרופה הזאת במינון גבוה היא מאוד רעילה, כן. מאוד מסוכנת, יכולה להגיע למצב של אי-ספיקה כבדית, יכולה להגיע למצב של השתלת כבד, ואם אין השתלת כבד על כל המשמעויות של כך, זה יכול לגרום למוות. כן, עשר שניות. עשר שניות, חצי מחמאה, מחמאה גדולה. שרת הבריאות יעל גרמן היא הראשונה בתולדות משרד הבריאות שמובילה מהלך חשוב פה, אבל היא צריכה והמשרד שלה לעבור משלב ההצהרות ומשלב כמעט סיסמאות לשלב מעשי הרבה הרבה יותר פרקטי, כולל תקציבים, כולל ללכת לראש הממשלה ולהשיג תקציבים. אתה אמר 500 איש מתים בשנה בתאונות דרכים שצריך להיאבק בהם יותר, מתים אולי פחות. וכאן סיימנו, בוא נסיים במשפט שבכל זאת החיים די יפים, לא? אני חושב. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם כאן באולפן, תודה רבה לכם שהייתם איתנו בפוליטיקה, אנחנו נהיה כאן שוב.